דרך אגב, אתם שומעים טוב? מעולה. אז תנו כפיים לגלעד על הסאונד. עמוס, כמה שירים כתבת עד היום? האמת שכבר הפסקתי לספור. כן? כן. זה אחד מהאחרונים או מהישנים, מה שאתה שיר עכשיו? יום יום זה אחד האחרונים. יאללה, לך על זה. פה מינור. מסית את מבטו, הוא אינו חושק בה בזו שחפצה דווקא בו, שולחת שליחים שיגנו עליו למרות שהוא אותם תמיד מנער, הוא מטושטש לא רואה בעיניים את ראש הכובע הבוער, יום יום היא קוראת לו עדיין מצפה שיבחין בתמרורים בסימני האזהרה, אך הוא בשלו אינו חפץ לראותה מצידו שהיום היא תמצא את מותה. שביום מן הימים הוא ימצא את עצמו